גם התחלתי לדבר על הרניאציה של דיסקים בין החוליות, אז הנה יש לנו פה את החוליות וביניהם את ה-Intervertebral Disc, ואנחנו רואים שהכל נראה תקין, שימו לב שזה נמצא ב-MRI, אז ה-Intervertebral Disc, הדיסקים הם לבנים, עד שאנחנו מגיעים פה לאיזשהו דיסק שהוא שחור, הוא איבד את הלובן שלו, שימו לב, הוא הולך אחורה ונוגע בחוט השדרה, יש פה הרניאציה של הדיסק, זה מה שנקרא פריצת דיסק במרכאות, ויש פה לחץ על העצב, מה שיכול להביא גם לכאבי גב שהם בהתאם לעצב שנפגע ונלחץ, בהתאם לדרמטומים שהוא מספק, כל אזור והדרמטומים שלו. אז אתם יכולים לראות פה את הפריצה של הדיסק החוצה ואחורה, והלחץ על העצבים שגורם לתסמינים של כאבי גב, שזה מקרין לרגליים, יכול לפגוע בכוח גס והכל. זהו, זה היה על פריצת דיסק. Disc herniation ב-MRI.